מתחילים עכשיו, היום ראש חודש אדר, בדיוק שנה למעצר לורי בת יהודי. אנחנו נזעק לקדוש ברוך הוא. נזעק לקדוש ברוך הוא, בעזרת השם, שתשוחרר שנה היא במעצר לורי בת יהודי. ובראשי חודשיכם, תחזרו אחריי. ובראשי חודשיכם, תקריבו עולה לאדוני. פרים בני בקר. פרים בני בקר. שניים ועיל אחד. נבשים בני שנה. שבעה תמימים. ושלושה עשרונים. סולת מנחה. בלולה בשמן. לעיל האחד. וישרון ישרון. סולת מנחה בלולה בשמן. לכבש האחד. עולה. ריח ניחוח. של אדוני. ונזקיהם. חצי ההין. יהיה לפר. ושלישית ההין. לעין. ורביעית ההין. לכבש. יין. זאת עולת. חודש בחודשו. לחודשי השנה. ושעיר עיזים אחד. וחטאת לאדוני. על עולת התמיד יעשה. ונזכור. יהי רצון מלפניך. אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו. שיהיה שיח שפתותינו. חשוב ומקובל. מרוצה לפניך. כאילו הקרבנו. קורבן מוסף. הלכתו. ויאמר משה אל אהרון. קח את המחתה. ותן עליה אש. מעל המזבח. ושים קטורת. והולך מהרה. אל העדה. וכפר עליהם. כי יצא הקצף. מלפני אדוני. החל הנגף. ויקח אהרון. כאשר דיבר משה. וירוץ אל תוך הקהל. והנה החל הנגף. בעם. ויתן את הקטורת. ויכפר על העם. ויעמוד בין המתים. ובין החיים. ותעצר המגפה. והיו המתים במגפה. 14,000. 700. מלבד המתים. על דבר קורח. וישוב אהרון אל משה. אל פתח אוהל. מועד. והמגפה נעצרה. יהי רצון מלפניך. אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו. שתכפר לנו. על כל חטאותינו. ותסלח לנו. על כל עוונותינו. ותמחול לנו. על כל פשענו. ותבנה בית המקדש. במהרה בימינו. ותכפר לנו. על כל זדונותינו. שהזדנו לפניך. בין באונס. בין ברצון. בין בשוגג. בין במזיד. בין בשמיעה. בין בראייה. בין בדיבור. בין במחשבה. הכל תעביר ותסלח. אשר נועלנו. כאשר חטאנו. ריבון העולמים. גלוי וידוע לפני כיסא כבודך. אשר מידת הדין. בטוחה עלינו. בעוונותינו. ובאנו היום. לכלות את פניך. ותעצור. המגפה.
המגפה. והמשחית. והמשחית. מעלינו. מעלינו. ולא תיתן למשחית. ולא תיתן למשחית. לבוא אל ביתנו. לבוא אל ביתנו. ורחם עלינו. ורחם עלינו. ועל תפנו. ועל תפנו. ועל עוללנו. ועל עוללנו. השבועים במוסדות הרווחה המופרטים. השבועים במוסדות הרווחה המופרטים. ועל כל ישראל עמך. ועל כל ישראל עמך. לקבל ברחמים. לקבל ברחמים. וברצון. וברצון. את תפילתנו. את תפילתנו. בעניין שנאמר. בעניין שנאמר. תיקון תפילתי. תיקון תפילתי. תורת לפניך. משאת. משאת כפיי מנחת ערב. כמו שקיבלת, כמו שקיבלת תורת הסמים. תורת הסמים. תורת הסמים. שיקטיר לפניך. שיקטיר לפניך. אהרון הכהן. אהרון הכהן. כאשר החל הנגף בעם. כאשר החל הנגף בעם. ונאמר ויעמוד בין המתים. ונאמר ויעמוד בין המתים. ובין החיים. ובין החיים. ותעצר המגפה. ותעצר המגפה. כמו שנאמר בפנחס. ויעמוד פנחס. כמו שנאמר. תמשיך. ויעמוד פנחס. תמשיך. ויפלל ותעצר המגפה. אמן. וכן בדוד המלך עליו שלום, ויבן שם דוד מזבח לאדוני, ויעל עולות ושלמים, ויעתר אדוני לארץ ותעצר המגפה מעל ישראל, כי אתה אבינו ולך תלויות עינינו. עכשיו תחזרי אחריי. רפאנו אדוני ונרפא. רפאנו אדוני ונרפא. הושיענו ונבשע. הושיענו ונבשע. כי תהילתנו אתה. כי תהילתנו אתה. וכתוב בתורתך, והסיר אדוני ממך. והסיר אדוני ממך. כל חולי. כל חולי. וכל מטבה מצרים. וכל מטבה מצרים. מצרים. הרעים. הרעים. אשר ידעת. אשר ידעת. לא ישימם בך. לא ישימם בך. ונתנם בכל שונאיך. ונתנם בכל שונאיך. לאדוני הישועה. לאדוני הישועה. על עמך ברכתך סלע. על עמך ברכתך סלע. יהי רצון מלפניך. אבא יקר ואדיר שבשמיים, מלך מלכי המלכים, אבא רחמן, מתיר אסורים ורב להושיע, שתושיע ברחמך הרבים את לא ריבת יהודית, ותשחרר אותה מבית האסורים. אחרי שנה שלמה, מראש חודש אדר שעבר, ועד היום ראש חודש אדר הנוכחי, שנה שלמה בבית האסורים, בטל מעליה, כל מיני דינים, כל מיני רשעים, כל מיני כתבי אישום מפוברקים, כל מיני מחשבות רעות, כל מיני פתחון פה לרעה, בטל ועליה כל מיני דילים וגזרות. שחרר אותם מבית האסורים, בטל ועליה את כל הדילים. תושיע, כי אתה רב לא מתיר אסורים, ורב לא הושיע. ברוך אתה אדוני, שומע תפילה. אמן. תודה.